סוייטו דף י"ג אנחנו מתחילים עם השורות הרחבות יוסף זכה שואלת הגמרא מה ישנה מעיקור הדכתיב, היה על יוסף לקבור את אביו ויעלו איתו כל עבדי פרעה ורק אחרי עבדי פרעה כתוב ועדר וכל בית יוסף ואחיו ובית אביו זה בהתחלה ומה ישנה לבסוף דכתיב היה שם יוסף מצרימה הוא ואחיו והדר וכל העולים איתו לקבור את אביו זאת אומרת בתחילה לא הקדימו את האחים ובסוף כן אמר רב יוחנן בתחילת שלא ראו בכבודן של ישראל, לא נהגו בהם כבוד. ולבסוף, שראו בכבודן, נהגו בהם כבוד, בכתיבה יעבורו עד גורן האתד. וכי גורן יש לו לאתד, איזה גורן יש לו? אתד זה קוצים. אז מה אנחנו דורשים? אמר רב אבו מלמד שהקיפו כתרים לעגרונו של יוסף. כגורן זה שמקיפים לו אתד. עושים לו גדר של קוצים מסביב. שבאו בני עשו ובני ישמעאל ובני כתורה. תנא, כולם על המלחמה באו. כיוון שראו כתרו של יוסף תלוי בארונו של יעקב, נטלו כולם כתריהן ותלאום בארונו של יעקב. תנא, שלושים ושישה כתרים נטלו בארונו של יעקב. מה שיעשה את החשבון י"ב נשיאים של ישמעאל, וכ"ג אל אלופים שנמנו בעשו, סך הכל שלושים וחמש וכיתרו של יוסף זה השלים לשלושים ושש ויספדו שם מספד גדול וכבד מאותן אפילו סוסים ואפילו חמורים זאת אומרת כולם בחו שם כיוון שהגיעו למערת המכפלה עתה עשיו כה מעכב הוא לא נתן להם לקבור שם את יעקב אמר להם ממרק יתה היא חברון מה זאת אומרת קריאת ארבע? אז אנחנו מכירים, ואמר רבי צרוק הוא דרש, קריית ארבע, ארבע זוגות היו, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. אז בא עיסא וטוען, הוא יעקב, כבר הלאה בדידי בחלק שלו, וכיוון דפייש, והי דפייש, הקבר היחיד שנשאר שם, דידי הוא אמרו לה, זווינתא, מכרת אותו. אמר לאוני, דזוויני בחירותא, מכרתי את חלק הבכורה שלי, אבל חלק פשיטותא מזוויני? אמרו לו, אין, דכתיבי בקברי אשר קריתי לי, ואמר רבי יוחנן, רבי שמעון צדק אין קירה אלא לשון מכירה, שכן מקרחי הים קוראים למכירה קירה. אמר לו, אבו לי גרתא, תראו לי את השטר. אמרו לי גרתא בערדה אומן ומאן לזין נפתלי דקליל כי אילתא, דכתיב נפתלי, אילה שלוחה נותן אמרי שפר. אמר רבי, אבו אל תקרא אמרי שפר, אלא אמרי ספר. חושים ברי דה דן, טמנה והוא היה שם, ויקירן ליודנה, יש לו, היו לו כבדות באוזניים, הוא לא שמע בהתחלה ברור מה, מה קורה שם. אמר לו, מהי, היי, למה מתעכבים ולא קוברים את, ה, את יעקב אבינו? אמרו לו, מקום יעקב, היי, אד דעתי נפתלי מערד המצרים. אמר לו, מה זה, ואד דעתי נפתלי מערד המצרים, היא אבי אבא מוטל ובזיון? שקל קולפה, הוא לקח איזה מקל. מחי הרי שנתן לו מכה בראש, נטרן עיני, נשרו לו עיניים ונפלו הקרא דיעקב הם נפלו לרגליו של יעקב אבינו פתחינו יעקב לעיני ואחיך והיינו דכתיב ישמח צדיק כי חזן הקם, פעמיו ירחץ בדם הרשע באותה השעה נתקיימה נבואתה של רבקה דכתיב למה אשכר גם שניכם יום אחד ואף אגב דמיתתן לא ביום אחד אבי קבורתן מיה ביום אחד אבי טוב עכשיו הגמרא חוזרת לעניין הזה של הקבורה של יעקב. איך השבטים, כל האחים, נתנו ליוסף להתעסק ביעקב? והיא לא עסק ביוסף אחיו לא אבו מאז כבי. והכתיב, ויישאו אותו בניו ארצה כנען. עונה הגמרא, הם הבינו שזה הכבוד של יעקב. הניחו לו, הם אמרו, הניחו לו כבודו ומלכים אותו מבאדיוטות. מי לנו גדול מיוסף, תונו רבונו, בואו ראה כמה חביבות מצוות על משה רבנו, שכל ישראל כולם יתעסקו בביזה והוא נתעסק במצוות. שנאמר חכם לוי, ייקח מצוות. ומניין היה יודע משה רבנו היכן יוסף קבור? אמרו, סרח בת אשר נשתיירה מאותו הדור. זאת אומרת, אומרים שסוד הגאולה נמסר לסרח. הלך משה אצלה, אמר לה, כלום את יודעת היכן יוסף קבור? אמרה לו, ארון של מתכת עשו לו מצרים. ומצרים, וכבר הוא בנינוס הנאה כדי שיתברכו מימה, שתמיד יהיה שם המים כי ארץ מצרים שותה מימי הנילוס. הלך משה ועמד על שפת נילוס, אמר לו, יוסף, יוסף, הגיעה העת שנשבע ברוך הוא שאני גואל אתכם, והגיעה השבועה שהשבעת את ישראל, אם אתה מראה עצמך מוטבים לאו, הרי אנו מנוקים משבועתך. מיד צף ארונו של יוסף, ואל תטמע, איך ברזל צף, שריקתיב, ויהי כתוב בספר מלכים, ויהי אחד מפיל הקורב את הברזל, נפל אל המים. אז הוא אמר שם, אהה, אדוני, והוא שאול. ויאמר איש האלוקים, אנה נפל, ויראו את המקום. ויקצוב עץ וישלך שמה, ויצף הברזל. רואים שאלישע הצליח להציף ברזל. הלא דברים קל וחומר, הוא אמר, אלישע, תלמידו של אליהו. ואליהו, איזה תורה הוא מלמד. תלמידו של משה, תורת משה רבנו. צב ברזל מפניו, מפני משה רבנו, על אחת כמה וכמה. רב נתן אומר, בקברנית של מלכים היה קבור. קברנית קברות, קברות של מלכים, זה בלשון יווני אומר רש"י. הלך משה ועבד, ועמד על קברנית של מלכים, אמר יוסף, והגיע העת שנשבע הקב"ה שאני גואל אתכם. והגיע השבועה שהשבעת את ישראל, אם אתה מראה עצמך מוטב, אם לאו הרי אנו מנוקים משבועתך, באותו שנה נזדעזע ארונו של יוסף. ותלום משה ומיועץ לו בכל אותן שנים של ישראל במדבר, הוא שני ארונות הללו, אחד של מת ואחד של שכינה, מהלכים זה עם זה. והיו עוברים ושבים אומרים, מה טיבם של שני ארונות הללו? אמרו אחד של מת ואחד של שכינה. וכי מה דרכו של מת להלך עם שכינה? אמרו, כי הם זהה, כל מה שכתוב בזה. אז שמביא רשימה של כל עשרת הדיברות. והיא לא אסיק בי משה, ישראל לא היו מאז כבי. ישראל לא אהבו את יוסף, למה? רק משה רבנו התעסק איתו. והכתיב את עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל ממצרים, מאז שמשה נפטר. אז בני ישראל העלו אותו ממצרים, קבור בשכם. ותו, היא לא יעסקו בישראל, בניו לא אבו מי עסקו בי, וכתיב היו לבני יוסף לנחלה. התשובה היא, אמרו הניחו לו, כבודו במרובים, יוטו מבמועטים. היינו שכל ישראל. ותו, אמרו הניחו לו, כבודו בגדולים, יוטו מבקטנים, מי ולכן משה רבנו התעסק בו. כתוב שקברו אותו בשכם. מה ישנם בשכם? אמר רב חמא ורב חנינא, משכם גנבו, לשכם נחזיר אבידתו. כשו קרא יד אדם. כתיב ויקח משה את עצמו תוסף עמו. הוא כתיב, ואת עצמות יוסף אשר אלו בני ישראל אמר רב חמיה ברב חנינה כל העושה דבר ולא גמרו כמו כאן שמשה רבנו לא זכה לגמור כי הוא נסתלק ובאחר הוא גמרו מעלה עליו הכתוב על שגמרו כאילו עשהו רב לא זור אומר אף מורידים אותו מגדולתו דרכתיב ויתא יהודה כמו שהוא התחיל להתעסק במצוות פדיעת יוסף שהוא אמר מה בצע כנרוג אבל הוא לא גמר רב שמואל בן נחמני אמר אף קובר אשתו ובניו דכתיבה תמת עד בתשוע אשת יהודה הוא כתיב, היה ער ועונן עומר רבי יהודה אמרה, בפני מה נקרא יוסף עצמות בחייו הוא אמר ועליתם את עצמותי מזה איתכם מפני שלא מיכה יחב בכבוד יחב אביו וכה אמר לי עבדך אבינו ולא אמר להוא ולא, ולא מידי ועומר רבי ידוע המרה ותמר רבך מבן חנין מפני מה מת יוסף קודם ימי לך מפני שהנהיג עצמו ברבנות ויוסף הוא מצרימה אמר רב לא זור אל תקרא רד אלא הוריד שהוריד הצטגנני סטגנני פרעה מגדולתן ברגע שראו שהם לא יודעים לפתור את החלום ויקנאו פוטיפר סריס פרעה אמר רב שקנאו לעצמו בא גבריאל ופרעו איך אנחנו יודעים? עיקר הכתיב פוטיפר אבל בסוף כתיב פוטיפרה שהוא סירס אותו מי לנו גדול ממשה ויאמר השם אלי רב לך אומר רב לוי ברב בישר ברב בישרו הוא, ברב בישר שהוא אמר לאנשי קורח, הוא אמר רב לכם בני לוי, ברב בישרו הוא רב לך, דבר אחר רב לך רב יש לך, אמנו יהושע, דבר אחר רב לך שלא יאמרו הרב כמה קשה ותמיד כמה סרבן ולכן תפסיק לבקש וכל כך למה אתה נדבר רבי שמואל איפה גם לפי הכוח של הגמל ככה מרבים במסע שלו, כך לפי הצדקות של הבן אדם, כך מרבים לדקדק אחריו. "ויאמר אליהם בן 120 שנה אנכי ים" שאין תמוד לומר היום, מה זה היום? "היום אנו ימי ושנותי ללמדך שהקדוש ברוך הוא משלים שנותיהם של צדיקים מיום ליום ומחודש לחודש, וכתיב את מספר ימיך המלא. לא אוכל לצאת ולבוא, מאי לצאת ולבוא, מי לצאת ולבוא, מל, לצאת ולבוא. ממש וקטעים ומשה בן 120 שנה במותו. לא נסת לכו הזה, היה לו כוח ללכת. הוא כתיב היה על משה מערבות מואב אל ארנבו וטניה, 12 מעלות היו שם, הוא פסען משה בפסיעה אחת. עומר רב שמואל היה מרבי יונתן לצאת ולבוא בדברי תורה, מלמד שנסתתמו ממנו שערי חוכמה. וילך משה ויהושע והתייצבו באוהל מועד תנא, אותה שבת של דיור זוג היא הייתה. היינו, שני חברים היו בתחילת היום משה ובסוף יהושע. ניתלה רשות מזה וניתנה לזה. אמר רבי דלי, מלא מקרא כתוב אי אפשר לא אמרו, היכן משה מת? בחלקו של ראובן. דכתיב היה על משה תמונה ואל אליו נבוא, הוא נבוא בחלקו של ראובן קיימא. דכתיבו ובני ראובן בנו את חשבון ואת הלב וכולי ואת נבוא. והיכן משה קבעו בחלקו של גד. דכתיב היה ראשית לא חלקת מחוקק ספון. אז הוא מת בגד, בראובן, ונקבר אצל גד. ומחלקו של ראובן עד חלקו של גד כמה אבו? ארבעה מילים. אותן ארבעה מילים, מי הוליכו? מלמד שהיה משה מוטל בכנפי שכינה. אומר רש"י, בכנף לבוש הודו. ומלכי השרת אומרים, צדקת השם עשה. ומשפטיו עם ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר, מי יקום לי מרעין? היינו להוכיחם לשמי, מי יתעצב לי פה אבן? ושמואל אמר, מי כחכם ומי יודע פשר דבר שיודע לעשות פשרה ביני ובין בניי. רבי יוחנן אמר, חוכמה מהאין תימצא? רב נחמן אמר, וימת שם משה. שמאליון אמרה שם חכם, 12 מיל על 12 מיל כנגד, סליחה, שמאליון אומר ויאמת שם משה ספרה בלישראל. אמר שאומר שכל דברי רב נחמן, רב נחמן אמר ויאמת שם משה, שהמלאך שמאליון אמר ויאמת שם משה ספרה בלישראל, שהוא סיפר לישראל את החיסרון של משה. תניא רב אלעזר הגדול אומר 12 מיל מילה שנים עשר מילה כנגן שכינה בת קול משמיע ואומר וימת משה ספרה בלישראל יש אומרים לא מת משה כתיב אחה וימת שם וכתיב וכתיבתם ויהי שם עם השם מה להלן עומד ומשמש אף כאן עומד ומשמש ויגבור אותו בגיא בארץ שמוהה מול בית פאור אמר רבי ברכיה סימן מתוך סימן ואפילו אחי ולא ידע איש את קבורתו. הוא כבר שלחה המלכות הרשעה אצל גיסטרה של בית פאור, אצל המושל שם. הרינו אחד משה קבור, עמדו למעלה, נדמה להם למטה. למטה, נדמה להם למעלה. נחלקו לשתי כיתות, אותן שעומדים למעלה, נדמה להם למטה. למטה, נדמה להם למעלה. לקיים מה שנאמר, ולא ידע איש את קבורתו. עד כאן, דף י"ג.